from the University of Dr. Agostinho Neto in Angola, and Ambassador Varela joined the Ministry of External Relations in 1981. Before that, he was in the army, like in Israel. As most of the Angolan youth from 1974 up to 1981, he was in the army. He served as a junior diplomat in Zimbabwe, Cuba, and the United Kingdom. And then he worked in the ministry. He had several senior positions, such as the Director of Africa and the Middle East, Director of CPOP, National Coordinator of the Great Lakes Region, Consular of the Minister of Director of Europe, and much more. In July 2011, he was appointed as the Ambassador of the Extraordinary of the Representative of the Angola to the Helvetic Confederation, this recent, I believe, where he served till 2019. Presently, he is the Angolan Ambassador to the State of Israel. Ambassador Varela speaks English, Spanish, and Portuguese, likes sport, music, and lecture. And again, it's a great honor and pleasure to host you, Mr. Ambassador. And like the belt, with no boundaries, hopefully over the people of Angola and Israel, we know no boundaries. The stage is you, Mr. Ambassador. Thank you very much. Good evening to all. First of all, I would like to welcome you to this video conference where you will have the opportunity to see what Angola can offer to those who love watchbirds in their natural habitat. My special thanks to the Observer Center of Birds of Israel and to Promised Land Ventures PLV, especially to Mr. Noam Shani, its chairman, for organizing this video conference. Angola is one of the richest regions in the world in bird species. As around 980 species, 15 of which are endemic to the Angolan territory. Angola is a safe country with a friendly people and a huge tourism potential that it is yet to be explored. As you will see from the image and videos, all the beauty that the country has to offer, I just once again say thank you to all of you and hope that after the pandemic of COVID-19, we will give a warm welcome to Angola, to those who love watching birds and are willing to come to Angola to enjoy it. Thank you very much. Thank you, Mr. Ambassador. And I want to introduce now Noam Shani. I say it in Hebrew, in your permission. Noam Shani הוא ציפור נדירה במרכאות ויוצא דופן בנוף של ישראל. הוא איש שמירת טבע, יזם סביבתי וצפר מהטובים שגדלו בישראל ופרסו כנף לרחבי העולם. לחשוף את אנגולה ואולי להביא לשם צפרים. לא תאמינו, אבל נרשמו עד עכשיו ביוזמה של נועם להרצאה בזום אנשים משמונה מדינות, מהודו, ספרד, פורטוגל, אנגולה, פרו, ברזיל, קולומביה וכמובן ישראל. אז נועם, כיף לראות אותך פה יחד איתנו, והבמה היא שלך, בבקשה נועם. בכיף. בואו נצרף פה את ההרצאה. Muy obrigado, Su Excellency Embajador. Thank you very much for the Embassy of the Republic of Angola and His Excellency Ambassador. We will talk today about the flying treasures of Angola. And I know that you speak three languages, and we can speak also in Spanish and Portuguese. But today our public is in Hebrew, so let's move into Hebrew. שמי נועם שני, אני עובד בחברה שקוראים לה Promised Land Ventures, ונתחיל קצת לדבר על אנגולה. קודם כל ננסה להבין איפה זה. כמו שאנחנו רואים, אנחנו נמצאים באפריקה, בחלק הדרום מערבי של אפריקה. אנגולה היא מדינה מאוד גדולה, היא 1,260,000 קילומטר מרובע,
ישראל זה 20,000 קילומטר מרובע, אז יש לכם פה יחסי גודל. ולמה להגיע לאנגולה? טוב, אנגולה זה באמת אחד מה-20 מדינות הכי עשירות בעולם בציפורים, זה באמת לזכות בלוטו. יש בה מעל 1,000 מיני ציפורים, יש בה 15 מינים אנדמיים, והרבה הרבה מינים שמשותפים רק לאנגולה ולארץ אחת או שתיים נוספות, בדרך כלל רפובליקה דמוקרטית של קונגו או זמביה. אז קודם כל נספר לכם קצת מי אני. אז אני מישראלי, גדלתי ואת יוסי לשם אני מכיר כבר מילדותי, מתעסק בשמירת טבע, ומה שנקרא יזם בנושא של שמירת טבע, במיוחד לנסות לחבר בין פיתוח כלכלי לשמירת טבע. אני גם ספר מאוד נלהב עם נוסע בכל העולם על מנת לחפש לראות כמה שיותר מיני ציפורים. כבר עברתי את ה-7,000 וגם כתבתי את המגדיר הראשון של ציפורי פרו יחד עם אדון ג'יימס קלמנס. כרגע אני עובד באנגולה עם הממשלה, מנסים להקים שם תיירות שמבוססת על טבע וציפורים. וקודם כל אנגולה היא מדינה מאוד שמחה. אז בדרך כלל אנחנו מגיעים לכפרים על מנת לעבוד איתם, ומקבלים אותנו בשלל ריקודים ומוזיקה. אז בואו נראה קצת איזה קצת להיכנס לאווירה כזאת של אנגולה. זה כבר בכפר אחר, בצפון אנגולה, שימו לב למרים, פקלי מוזיקה, אפריקאים, פיפוסי עשו עם מגלעות ולכל ארץ. וקודם כל נדבר קצת על אנגולה, היא מדינה של המון שונות גיאוגרפית, 1,600 קילומטר של חופים, חלקם מאוד מאוד יפים, כמו פה בקאבו לדו, אזור האגן, האוקוונגו, בדרום מזרח המדינה, אחד מהאגני מים הטבעיים באמצע יבשתיים של דלטה שנפתחת באמצע היבשה, ומצוק שרץ מצפון לדרום, פחות או יותר 70 קילומטר מהחוף, שהוא הסיבה העיקרית למינים המיוחדים של אנגולה. אז אנחנו יכולים לספר הרבה על הצורות הגיאוגרפיות המיוחדות שלה, אבל יש גם את הים, ובים יש זרם מים קרים שמחבק את קו החוף עד פחות או יותר שני שליש הדרומיים של אנגולה, זרם הבנגלה, והים טרופי בצפון. כל זה נותן שינויים גיאוגרפיים ואקלימיים מאוד חשובים, לפיתוח של בתי גידול מיוחדים. ועם ממשלת אנגולה התחלנו פרויקט של פיתוח תיירות ציפורים, ומה שאנחנו עושים, קודם כל זיהינו איזה מסלול שאפשר לנסוע עליו ולראות את כל המינים האנדמיים ואת רוב המינים המיוחדים, ובכל אחת מהנקודות במסלול אנחנו מפתחים אנחנו מכשירים מדריכים מקומיים שיכולים לקחת את הצפרים ולהראות להם את המינים המיוחדים של האזור. הצוות שעובד אותנו, איתנו, זה אחד, אולי אתם מכירים, ישראלי בשם ארנון דטנר, נוני, ובת זוגו קארין, ומעבר לזה יש לנו צוותים בכל מיני דברים אחרים, אבל הם עוסקים בהכשרה של המדריכים,
אנחנו גם מכשירים את השוק הפרטי על מנת לקבל תיירות של טבע וציפורים, שצריכים לדעת שהם קמים יותר מוקדם בבוקר וצריך לאכול ארוחת בוקר ב-5 בבוקר, ולדעת שימי עבודה של נהג זה לא מ-8 עד 6, וכל מיני דברים כאלה. וגם כמובן חייבים בכל אזור להכשיר, שאנחנו עובדים בו, שהאזור יישאר בתור שמורת טבע, או לפחות יוגן בכל מיני כלים, אז אנחנו עובדים על שמירת טבע מקומית, וכמובן מקדמים את המקום ואת המדינה. אז קודם כל הזכרנו איזה מסלול שאנחנו עושים לאורך המדינה, אפשר לעשות את המסלול הזה מצפון לדרום, או להפך, ובדרך כלל בצד אחד של המסלול, מהנקודה הדרומית ביותר, תשים, עיר הבירה היא נמצאת פה, בלואנדה, וזו הנקודה הדרומית ביותר, עיר שקוראים לה לובנגו. אז במסלול הזה רואים את ה-15 מינים הנדירים, האנדמיים של אנגולה, 4 מינים שהם נחשבים בקטגוריות של bird life, ל-critically endangered, זאת אומרת בסכנת הכחדה מיידית, ו-17 בסכנת הכחדה endangered. הרבה מינים יש להם תפוצה מאוד מוגבלת, ונגיע לזה, ואפשר לבקר, המסלול הזה מבקר ברוב בתי הגידול המיוחדים של אנגולה. קבין דרקונן, פשטה סאפי פורט אין פורט, סוריז נרוש שידע לגריה, סוריז נרוש שידע לגריה. קרנבל למרג'ינל, פשטיבל נסיונל, אידיה גרנדי מובטל, כידיה גרנד אימורטל. Paz na gola que nos tudo quer. Paz espírito para tu gente. וכך בנה שר לנו מצפון לדרום, מקבינדה עד קוננה, מהיער הטרופי לאזור המדברי. ונתחיל דווקא בדרום. בעיר שקוראים לה לובנגו, מיד לידה, 15 דקות נסיעה משם, יש אתר שקוראים לו טונדוואלה, מין מצוק, יפהפה באמת, פלא טבע, מהנקודה הזאת של המצוק לבסיס למטה, יש נפילה אנכית של מעל 1,000 מטר, ובמקום הזה יש הרבה מינים מאוד מיוחדים. אז למשל, אפילו מי ש... מין מיוחד, ג'ינוס מיוחד, שהוא אנדמי, כרגע מצאו אותו בנקודה אחת מאוד מאוד מבודדת, בצד השני של הגבול בנמיביה, שקוראים לאנגולה קייב צ'ט. זה מין שלך חלילית כזאת, שקופצת לה בין הסלעים, וכמו שאומרת, הרבה פעמים מתחבד במערות ונקיקים בסלע. עוד מין שדומה קצת לחכלילית, זה בוקגז אקלט, והמין הזה הוא אוהב דווקא את האזורים של הוודיות היותר מיוערים ויותר סבוכים, בדרך כלל ליד מים. עד לפני כמה שנים, המין הזה, white belly parbet, היה נחשב אולי נכחד. ואז לפני שנה וחצי, שנתיים, זו קבוצה של חוקרים מצאה אותו מחדש. הרבה טקסונומיות, הרבה סיווגים, מחשיבים אותו לתת מין של ה-white-headed barbet, שנמצא בטנזניה, אבל המרחק הוא מאוד גדול, ויש להם הבדלים מספיקים גם בבתי הגידול וגם במורפולוגיה להצדיק שלמין הזה יהיה מעמד של מין בפני עצמו.
המדריכים המקומיים שהכשרנו, לא רק שהם יודעים למצוא את המין, הם מצאו כבר שלוש טריטוריות שונות, הם גם איתרו את שני הקינים הראשונים של המין בעולם. אז עכשיו יש לנו הרבה יותר ידע על המין הזה, והוא דרך אגב מקנן בחורים של נקרים. בואו נראה קצת איזה סרטון שהכנו על האזור של טונדוואלה. הנפילה, והנה הברבט היפה הזה, ואלה הצילומים הראשונים שלו בטבע. והנה לנו מין של פרושית שאנדמי, ושוב את החפלילית היפה הזאת, עם גול הקייפצ'ה. מין צופית שהיא כמעט אנדמית, ומין עם קבוצה רחבה יחסית באפריקה, פינטל ויידה, מין פרזיט. המקום הוא בהחלט מאוד יפה, עם פוגיטון. סלעים מאוד מרשימים. Well, mostly again. Well, I'm going to start in the cellar, and I'm going to start in the floor, and I'm going to start in the כמו שכמו כמל גרוף. אתם בהחלט מוזמנים לבקר, המדריכים שם יחכו לכם. טוב, לא רחוק מטונדוואלה, אנחנו מתחילים לרדת לכיוון המדבר של נמיב, אנחנו מגיעים למקום שקוראים לו מנגרס, וממנגרס נמשיך לכיוון החוף מערבה, וכמה שנלך מערבה, המדבר יהפוך ליותר ויותר יבש. באזור הזה חיים אנשים שעדיין לבושים בדרך המסורתית שלהם, מכל מיני שבטים, מווילה, מוקובל, ווימבה ועוד שבטים, הם חיים חצי נוודים כאלה, חיים מהגידול בקר וצאן וגם חקלאות זעירה. אז אנחנו פחות או יותר, טונדוואלה זה פה על המצוק, ואנחנו יורדים בכביש מפותל, מאוד מאוד יפה, מאוד דרמטי, לכיוון ספר המדבר, ומשם נמשיך לכיוון המדבר. למקום הזה קוראים סרה דה לבה. אז אנחנו נתחיל דווקא בחלק היותר יבש, ואז נעלה חזרה לכיוון העיר לובנגו, על מנת להגיע חזרה למקום הלינה. ועוד פעם, אנחנו רואים פה את האנשים של המדבר, פה משחקים מין משחק דמקה כזה, וצמח מאוד מעניין, מאוד עתיק, שקוראים לה ווילוויצ'יה מירביליס, נקרא על שמו בוטנאי אוסטרי,
שגילה אותו בחצי המאה ה-19. הצמח הזה גדל מאוד מאוד לאט, משהו כמו 2-3 מילימטר בשנה, ומגיע לגילאים מופלגים של 1,000 ו-1,500 ואפילו 1,800 שנה. ובמדבר הזה לא נראה שיש הרבה יותר מדי ציפורים, אבל בואו נופתע. יש פה מין של אפרוני, דומה קצת לאפרוני לאלימון שלנו, שקוראים לו בנגלה לונגביל לארק, ויש פה גם מין חמריה, קלהרי סקרב רובין, מזכירת החמריה שלנו, אלה שני מינים שהתפוצה שלהם בין נמיביה לאנגולה, חלקם מגיעים עד לצפון מערב דרום אפריקה. כמו במדבר שלנו, גם הציפורים בשחור לבן הרבה פעמים סליות, פה זה מאונטן וויט איר, שורה לאזורים סליים במדבר הזה, וכמו במדבר שלנו, גם פה יש קבוצה של זנבנים, הזנבנים האלה קוראים להם בר צ'יק בבלר, אתם רואים את האור החשוף באזור הלחיים, וכמו הזנבנים שלנו, גם הם חיים בחברותה, חיי קהילה משותפים, בונים קן במשותף וכו' וכו'. לא כל הציפורים במדבר יש להם מקבילה בישראל, פה יש מין של קלאו או הורנביל, או ציפורים אוכלי פירות, אבל אנחנו בינתיים כבר מגיעים לאזור היותר, לספר המדבר, לאזור היותר מיואר, שהוא, יש בו עצי שיטים הם הדומיננטיים, ובעצי השיטים האלה נמצא גם מין של ברבט, שהוא מין, מין של אוכל פירות, צבעוני ויפה, ואקציה פייד ברבט זה ברבט מנומר של עצי השיטים. אז עכשיו נראה איזה סרטון קטן שהכנו על האזור, ותנו צפייה נעימה. Beneath the impressive slopes of Serra de Leba is the village of Mangaeiras, a small but very diverse community. The Mumuila, Nanyeka, Makubo, and Umbundu cultures share this territory with a great diversity of special birds. Local birdwatching guides take us on this exploration of the region. Near the town, there is a dry forest of baobab and acacia trees. Here we can find an assortment of species of great interest, such as white-tailed shrike, social bare-cheeked babbler, Damara red-billed hornbill, the rare and restricted range Cinderella waxbill, and many others. In years of heavy rain, it is possible to observe the golden-backed bishop, a bird that is endemic to Angola. The rocky hills above the forest have small islands of a very different habitat. Here, the Hartlib's Franklin lives, and pairs duet vigorously to guard their territories. As we continue west and reach the community of Kahakulo, the landscape changes dramatically. Everything is drier. In this open savanna, dotted with acacia trees, the Makubo people live. They are semi-nomads who follow the rains to find forage for their livestock. Here the guides show us birds at the northern limits of their distribution. Examples include dusky sunbird and mountain wheatear. To date, 140 bird species have been sighted in this region.
Contact the local guides of Mangaeiras who can help unlock the beauty of Southwest Angola. יפה, אני מקווה שנהנתם ונמשיך צפונה. נגיע לאזור שקוראים לו מורו דה מו. זה באובן של וואמבו. וואמבו הרבה שנים הייתה ידועה בעיר בשם ניו ליסבון, ליסבון החדשה, וזה ההר הכי גבוה באנגולה. 2,620 מטר מעל לפני הים, ואתם רואים שזה אזור של של אדמות עשב, אזור הררי, ופה בערוצים נשארה צמחיית יער אפריקאי הררי. אז בערבות העשב האלה אנחנו מוצאים את האפרוני של אנגולה, אנגולה לארק, וגם מין של פרזיט מאוד יפה, שקוראים לו ברוטל פרדייז ויידה. רק לזכר יש נוצות זנב כזה יפה. וכמובן אנחנו מוצאים באזור היער, אנחנו מוצאים מינים צבעוניים של אזורים טרופיים, כמו הגורג'ס בושרק, שכמו השם שלו, הוא בהחלט גורג'ס. וזה מין של חנקן יערות כזה. גם עושים מינים ממשפחת הברבט, כמו ה-Western Tinkerbird. אחת המשפחות הכי יפות באפריקה היא הטוראקו, ובמקרה הזה שלוס טוראקו, בהחלט יש לו קרבולת צייר מאוד מאוד מיוחדת, יפה, אבל שימו לב לפרטים של האיפור. בהחלט מאוד מרשים. הנה קצת יותר פרטים, שימו לב על העבודת ליד העיניים, איזה קו עין כזה יפה, וגם פה, וכמובן הקרבולת והמקור האדום, הכל מאוד מיוחד. והנה לנו עוד מין של ברבט, brown face ברבט, ואולי מישהו יכול להגיד לי מי פה הזכר ומפה הנקבה. טוב, אחרי המריבה, אתם יודעים מה קורה, כולם בברוגז, אז נמשיך קדימה, ניתן להם לעשות שלום בית. נמשיך צפונה לכיוון יער שקוראים לו קומבירה. אנחנו כבר פחות או יותר בחצי הדרך לצפון המדינה, ובאזור הזה אתם רואים יער די ישיר, שבו יש באמת הרבה מאוד עושר של ציפורים. אז נקשיב קצת לנו. No tempo do Juanza Burué, Maria não conhecia Dodaré, era tudo por amor, quando se amava se davam flores. No tempo do Juanza Burué. ופה יש הרבה מינים אנדמיים. למשל, מין של, מין מזכיר קצת חול זנב, חול חזה בהתנהגות, נמצא בדרך כלל קרוב לקרקע, מין אנדמי, בלי הרבה צבעים יותר מדי, אבל נדיר, גבל האקלט, יש מעט מאוד אתרים שבו אפשר לראות אותו, או מין מאוד מאוד נדיר, שכרגע הוא critically endangered, בסכנת הכחדה מיידית, גבל הבושרייק, כיום הוא אחד המינים הכי נדירים באנגולה, וגם מינים יפהפיים, כמו הצעצוע החמוד הזה, Yellow Bellied Wattle Eye, שימו לב לטבעת העין הירוקה, זו במקרה הזו זו נקבה, לזכר יש מין סינל הרמוני. ועוד מין של ברבט, Yellow Billed Barbet, מין יפה שיש לו תפוצה אפריקאית די רחבה. יש גם דורסים, כמו הקו הזה עם ה-red neck, עם הגרון האדום, או צוואר אדום,
עוד מין של בושרייק עם מקור מסיבי, מין מאוד נדיר שבטח נחשב בתור מין אנדמי, למרות שכרגע הוא מסווג כלא אנדמי, מונטרוס בושרייק, וכמובן הציפור הלאומית של אנגולה, מין אנדמי, הרד קרסטה טובאקו. ציפור יפה ואפילו נפוצה ביער. אז בואו נקשיב לה קצת, שומעים אותה הרבה ביער. נמשיך צפונה לכיוון קינג'ילה. קינג'ילה זה כפר קטנטן בפרובינציה של מלנג', והכפר הזה לא, הוא לא רחוק מאחד מפלאי הטבע של אנגולה, מפלי הקלנדולה, מפלים מרשימים מאוד, נחשבים למספר 2 או 3 באפריקה, זה תלוי איך מודדים. אנחנו מתחילים בלחפש ציפורים ביער שקוראים לו מיומבו. יער המיומבו זה גדל במיני עצים, חי על אדמות יחסית לא פוריות, ויש בו הרבה מינים שמיוחדים ליער הזה, אבל קשה למצוא אותם, כי הם בצפיפות מאוד נמוכה על הקרקע. ביניהם, בין המינים המיוחדים, זה אנצ'יאטה ברבק, עוד מין של ברבט עם מקור מסיבי אוכל פירות. וגם ירגזי של האזור שקוראים לו רופוס בליטי, הוא לא מין נפוץ במיוחד. או מין של אוכל פרושית הזאת, אוכל את זרעים שנראית כהה לחלוטין מרחוק, אבל כשרואים אותה בתאורה טובה, ומקרוב רואים את הדגם המאוד יפה של הנקודות הלבנות על רקע אדום מאוד כדסקי טווין ספוט. אבל הכוכב של המקום ובאזור של יער לאורך הערוצי הנחלים, זה מין של חכלילית שקוראים לה white-headed robinet. המין הזה הוא לא אנדמי, הוא מופיע גם בקונגו, אבל הרבה יותר קל למצוא אותו באנגולה מאשר בכל נקודה אחרת בעולם. אז מבחינת הצפרים זה נחשב לעוד מין אנדמי. הנה הוא קצת מקרוב, שימו לב יפהפיים באמת, מדגמנים טוב מאוד, אידיאלי. הנה לנו מבט על הכפר קינג'ילה, בתים עשויים מבוץ, אני יכול להראות לכם את הווילה המיוחדת שבה גרו קארן ונוני, עוד מעט נגיע לזה. המבנים המוזרים האלה שאנחנו רואים פה, זה נקודות אחסון, בעיקר לבוטנים, על מנת שעכברים וחיות אחרות לא יכולים להיכנס אליהם. הנה פה אנחנו התחלנו את העבודה, הנה נונים, האנשים שכדאי להתעסק עם ציפורים, לוקחים אותם לשטח, וקארן פה מלמדת את החבר'ה טכניקות של הדרכה אנגלית וכו'. הנה הבית המיוחד, אתם לא רוצים לדעת מה שכר דירה, כמעט כמו בתל אביב. ופה אנחנו באמת קראנו את הקבוצה הראשונה של המדריכים, ולכן שרת התיירות הגיעה למקום וסגן המושל, על מנת לתת את תעודות ההכשרה למסיימים. היה טקס מאוד גדול, והשרה אפילו זכתה לשמוע את הרובין צ'ט בעצמה ולראות כמה מינים של ציפורים. אז נמשיך קדימה. ומגיעים לנקודה הצפונית ביותר במסלול, לפרובינציה של וויז', שהיא ממש בקרובה לקונגו, ופה אנחנו מגיעים לטרופיקל ריינפורסט, ליער גשם אמיתי כזה מושלם, וליער קוראים דמנגולה, יער מאוד קטן, שבו
אתם רואים יער סבוך עם יחסית מעט תאורה באמצע היער, ופה יש כמה מינים עוד מיוחדים. למשל, הבולבול הזה, שזה מין בפני עצמו, ג'ינוס, שאני אומר מין, סוג בפני עצמו, שהוא דווקא על ספר היער, על קצה היער, הוא לא נכנס לתוך היער הסבוך, או איזה מין של פשוש מדוגמן יפה כזה, מפוספס, שקוראים לו בנדד פריניה, או מין של הפאליס, לא לנס פאליס, גם כן יפה כזה, זה מין של, מהקבוצה של הסיסטיקולה, שזה, לנו יש בארץ רק את הטפר, אבל בהחלט הרבה יותר צבעונים הסיסטיקולה זכומים, שמי שנסע לאפריקה יודע שהם כאב ראש אמיתי. במקום הזה, לפני 8 שנים פחות או יותר, התגלה משהו מאוד מיוחד, אלפי קילומטר מהתפוצה מהרגילה שלו, התגלתה אוכלוסייה של פרושית בשם אוליבק, White Collared Oliveback, וזה בהחלט הייתה תגלית סנסציונלית. אבל הציפור שבאמת הכי מיוחדת זה מין אנדמי, שזו הנקודה היחידה בעולם שבו היא נמצאת, ביער הזה ומסביבו, שקוראים לו בראונס בושרייק, מין מאוד נדיר, אבל אלה שיגיעו עם מדריכים מקומיים יצליחו לראות אותו, ובהחלט זה מאוד יפה. אנחנו ממשיכים מדמנגולה לכיוון עיר הבירה, ואנחנו עוצרים כמו שאמרתי, כשאנחנו מתקרבים לכיוון הים, המזג האקלים, היער הולך ומתייבש, ופה אנחנו מגיעים לסוואנה באזור סנטה אמבולאה, בפרובינציה של בנגו. אז עכשיו זה הצילום זה בעונה הגשומה, עצי הבאובב כולם מכוסים בעלים, כמה חודשים, מספר חודשים אחר כך, בעונה היבשה, אותו יער יהיה פשוט חשוף מעלווה, וגם פה יש הרבה מינים. למשל, סואם בובו, שתשמעו אותו בכל מקום, מין שמאוד קשור ליער הזה, וגם מינים כמו הפרושית שחורת זנב הזאת, בלקטל וואקסביל, או בטיס מין של חנקן כזה וחמוד, שהוא מין כמעט אנדמי. בכל מקום נשמע את ההרטרס קמרופטרה, מין אנדמי, שהוא די סתתר, וברגע שמזהים את הקולות שלו, אפשר לראות אותו יותר טוב. אבל המין המיוחד, גם פה יש איזה משהו מאוד מיוחד, מין מאוד נדיר, רק נמצא באזור הזה, וגם לא, גם הוא מתחרה על התואר של המתאפר הכי טוב, שימו לב לעבודת עיניים, זה לא תוצרת סין, זה איזה שלא אמיתי. קוראים לזה גבלה הלמטשרייק, הלמטשרייק זה מין של משפחה של חנקנים שהיא אנדמית לאפריקה, והמין הזה הוא אנדמי של אנגולה. אז מה השגנו עד עכשיו? נכון, הקורונה וירוס עצר אותנו קצת, את צעדנו, אבל התושבים המקומיים ביקשו להקים שמורות טבע באזור שלהם, הגדלנו בהרבה את המודעות לשמירת טבע ולצורך שלה, לא רק בקרב אנשי הממשלה, גם בקרב האוכלוסייה המקומית. הכשרנו כבר 39 מדריכים, ודיברתי על 3 מינים שהם כבר מצאו
את הקן שקודם לא היה ידוע, הקהילות המקומיות מעורבות בכל הנושא של שמירת טבע ואחריות על עצמם, ופיתוח מקומי בעיצומו. טוב, אנחנו פה מגיעים לבירה המודרנית של אנגולה, לואנדה. בלואנדה חיים כרגע משהו בין 10 ל-11 מיליון איש, זה קו המפרץ, ואפילו פה אפשר לראות קצת סיפורים. למשל, את האנדמי המיוחד הזה, רדבק מאוסברג, משפחה בפני עצמה באפריקה, ובאנגולה יש את המין הספציפי הזה, רדבק, שהוא מאוד נפוץ בגינות באנגולה. המין הזה, המשפחה של המאוסברד, זה משפחה מיוחדת מאוד. היא מהקבוצות היחידות של ציפורים שאוכלות עלים. וכמו שאתם יודעים, גם לכל אוכלי העלים האחרים יש בעיה גדולה מאוד בלעכל את העלים. אז הפרה פתרה את הבעיה בצורה של כמה קיבות. מה שהציפור הזאת עושה, היא משתזפת עם הבטן למעלה על מנת לחמם את הסלט עלים הזה ולתת לו להתעכל יותר טוב. יש גם את השחור המיוחד הזה, ככלי מיוחד שקוראים לו רופוס טייל פאמפטרש, ששר ולהרבה אנשים זה השירה של הבוקר, שמאירה אותם בבוקר מוקדם, הוא שר, מתחיל לשיר עוד לפני אור ראשון. לאלה שרוצים לטייל באנגולה, קצת חומר רקע וקצת עצות חשובות, השפה של אנגולה, בכל אנגולה מדברים פורטוגזית, בכפרים ובמקומות היותר מרחוקים תשמעו הרבה שפות מקומיות כמו אומבונדו, קימבונדו ושפות אחרות. המטבע של אנגולה קוראים לה קוואנזה, כמו גם הנהר שחוצה, הנהר הכי גדול שחוצה את אנגולה. שימו לב שתעשיית התיירות באנגולה היא עדיין בחיתוליה. יש עדיין הרבה מקום לשיפור, אבל זה חלק מהנאה להגיע למקום שעדיין לא חרשו עליו כל העולם. אבל זה אומר שאתם צריכים להיות סבלנים, וגם לתת עצות, לתרום מניסיונכם למקומים שהם יוכלו להשתפר. תשתמשו בכל מקום אפשרי במדריכים המקומיים שהכשרנו, זה מצב של באמת win-win. הם ירוויחו, הטבע ירוויח ואתם תרוויחו. אתם תראו יותר ציפורים, הם ידאגו לשמור על הטבע וישתפו בהתלהבות שלהם על שמירת הטבע את כל הקהילה שלהם מסביב. המערך החברתי של הכפרים נשלט על ידי הסובה, ראשי הכפר, זקני הכפר, יש להם הרבה כבוד ויש להם הרבה מקום בחיי הכפר. אם יש שאלה אם מותר להסתובב, לא מותר להסתובב, תמיד טוב לבקש את עזרתם ולבקש רשות, אין סיבה שהם לא יסכימו. תגידו לאנשים שאתם צופים בציפורים, זה רק יגדיל את המודעות לאנשים לחשיבות של הציפורים והטבע ושמירת הסביבה. לפני הסיום אני רק רוצה להגיד כמה מילים של תודה, ולהזכיר שאנגולה זה לא רק ציפורים ולא רק אנשים, זה גם הרבה טבע וחיות אחרות. פה אנחנו רואים נין של אנטילופה מרשים מאוד, ג'יינט בלק סייבל, נין שהוא אנדמי לאנגולה, ויש ממנו רק מעט מאוד פרטים, משהו כמו 62 פרטים. אני רוצה להגיד תודה למשרד התיירות של אנגולה, לשגרירות אנגולה בישראל, לצלם דובי שפירו שתרם את מרבית התמונות, לאיש שמירת הטבע ואיש סרטי טבע,
נוני דאטנר, חלק מהצוות, לחינוך סביבתי ומכשירת מדריכים, קארין מיורגה, וליתר חברי הצוות, פדרו, אנג'לה, קן, אדריאנה ובל, ולאנשים המאוד מאוד נחמדים והחברותיים של אנגולה, שיעזרו לכם בהרבה דברים במהלך טיולכם, ועזרו לנו כמובן גם הרבה. זה הזמן גם להגיד שאנחנו חונכים את אתר האינטרנט שלנו, www.birdingangola, אז אתם בהחלט יכולים לעקוב אחרינו באתר הזה, וגם בפייסבוק, Birding Angola, באינסטגרם, Birding Angola, ושוב, אנחנו, כמו שאומרים בפורטוגזית, estamos juntos, אנחנו כולם ביחד, תבואו לאנגולה, זו מדינה שקטה, שלווה, חברותית, ועכשיו אפילו לא יקרה. וזה הזמן לשאול שאלות, אנחנו מוכנים פה לכל שאלה, וגם ליהנות קצת מהמוזיקה, מולם בשנגולה, תודה רבה לכולם. אז אני אפנה לך שאלות שעלו בצ'אט. אוקיי. מצוין. אז תודה לנועם. יש שאלות, שאלה הראשונה שהייתה לגבי ויזות. אין צריך ויזה לאנגולה. So I will address this to the His Excellency, the Ambassador. There is a question about visa, visus, to Angola. Do Israelis need visa? What's the procedures? Yes, the Israeli needs visa to go to Angola, and they can apply the visas online. www.smevisa.gov.ao is a tourist visa that you can apply on online. Okay. If you are not willing, if you have any doubt, you can consult the consular section of the Angolan embassy in Tel Aviv. But I would like to inform you that for the time being, the airspace of Angola is closed due to the coronavirus. So we are not yet receiving foreigners. Thank you. Noam, שאלה לגבי בעלי חיים נוספים באנגולה, לא רק ציפורים. בסדר. באנגולה יש עושר מאוד גדול. חלק מהמינים אפשר לראות כבר יחסית מאוד קרוב לעיר הבירה בפארק לאומי קיסאמה. אפשר לראות שם ג'ירפות, גנו, מינים של צבעים וכו'. חלק מאוד גדול אפשר לראות באוקוונגו דלטה, שנמצאת בדרום מזרח אנגולה, ושם אפשר לראות את האוצר הגדול של היונקים הגדולים של אפריקה, פילים, מריות וכו'. תודה. יש כאן שאלה לגבי איך שומרים על הטבע באנגולה, מה מצב שמירת הטבע? I will also mention to the ambassador there is a question about nature conservation in Angola. אז לאנגולה יש מספר שמורות טבע, ויש תוכנית גרנדיוזית להרחיב אותם בצורה מאוד משמעותית ב5-6 שנים הקרובות. מי שהיום, לפני מספר חודשים, ממשלת אנגולה עברה שינוי, ומשרד התיירות ומשרד הטבע הם כרגע תחת אותה שרה, שהיא ביולוגית צעירה, עם הרבה רצון לשמור על הטבע. אנחנו מאוד אופטימיים ביכולות של אנגולה לשמירת טבע, אבל זה ידרוש עזרה גם מבחוץ, וגם את הנוכחות של התיירים, על מנת להצדיק את שמירת הטבע. אוקיי. יש פה שאלה, יש מישהו שרוצה לעזור בפרויקט, הוא שואל
איך הוא מקבל מידע נוסף. אתה רוצה לתת את הטלפון שלך, שאתה רוצה להגיד לו להיכנס לפייסבוק שלכם? בכיף, הוא יכול ליצור איתי קשר. אני כרגע בישראל, למרות הרקע של המפלים היפים, זה רקע וירטואלי. אני כרגע בישראל עד שאפשר יהיה לחזור לאנגולה, ואני אשמח... אז ליצור איתך קשר דרך הפייסבוק? אתה יכול להעביר לו את הטלפון שלי באופן ישיר, יכתוב לי בוואטסאפ וכולי. אין בעיה. אוקיי. האם יש טיסות לאנגולה? אין טיסה ישירה, אבל בדרך כלל, ונראה מה יקרה אחרי הקורונה כמובן, לטוס לאנגולה זה מאוד פשוט. נשים דרך אדיס אבבה, יש, אם לוקחים את הטיסת לילה מישראל לאדיס, מגיעים לאדיס, שותים קפה, ומספיק זמן לקפה ולעלות על המטוס לאנגולה, בפחות מ-11 שעות אתה נמצא בלואנדה. Okay. Maybe I was about the connections to Angola. Yes, flights to Angola. Yes. So I mentioned. Yeah, yes, I understood. That's why I'm just saying that there is other connections. You can go through Portugal, through Lisbon, Frankfurt, Paris, Amsterdam. Those are the Paris and Belgium. Through Brussels. Brussels, yeah. So from Portugal you have 14, we used to have 14 connections per week. So it's the quickest way to go to Angola. You have 3 connections from Addis Ababa to Luanda, twice a week from Paris, twice a week from Frankfurt, twice a week from Amsterdam. So there is no problems to go to Angola. Thank you. תודה רבה לנועם. Thank you, Mr. Ambassador. It was my pleasure, and I thank you, all of you. Thank you very much, everybody. תודה רבה לכולם, e muito obrigado. Muito obrigado. Estamos juntos, as we say in Portuguese. Thank you, Noam. Thank you very much. It was a pleasure. Yes? I just wanted to tell you that I got a real appetite to come as soon as possible to Angola. So maybe we will organize the first group with Noam. I will appreciate that. To come there and see, and then make maybe a story in the media and help you to promote Angola, because the pictures which we saw, and I know very well, Arnon Dattner, who is also a great guy. So you have the top people there, and hopefully we can follow in their footprints. Thank you very much for joining us, Mr. Ambassador. Thank you very much for your offer. As any time you wish, you can come to the embassy. I'm open. We can discuss it, and we can organize your trip to Angola. You are almost all very welcome to Angola. And thank you for your offer. Tomorrow we'll send you, as an appreciation, two from our books and more material about birds in Israel, and hopefully take you in the field to see what we have here. Thank you very much. I will appreciate. Thank you very much for the invitation. Thank you very much. Thank you. Once again, thank you all. Thank you all. Thank you. Bye-bye. Thank you very much. See you. Bye-bye. Bye.